בלי, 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 בלי עוגה. אין, אין, אין חגיגה. אבא, רק רציתי להגיד לך שאני מאוד אוהב אותך לכבוד היום הולדת 60 שלך, וגם בכללי בלי שום קשר. ויש פה עוד איזה כמה חבר'ה חמודים שרוצים להגיד לך משהו. רגע. דוד! יום הולדת 60! לשנה הבאה! 20 שנה! כל הכבוד! דוד! 60! יאללה, מזל טוב! משפחת קלדמן מברכת אותך! וואו! שתמיד תהיה שמח, שלעולם לא תפסיק לשאול, שתמיד תמשיך לגדול, ושתמיד תשתך צעיר, שתמיד תלך קדימה, ושלא תאבד תקווה, שתדע שלום וטוב, ושתמצא את האהבה, שיהיה לך טוב, שתפסיק לאהוב, בגלגול הזה, גלגול הזה, זה גם לא קרה להיות נפלס מאוד בגלגול הזה. רגע, טוב. דוד, מזל טוב ליום הולדת 60. אנחנו מאחלים לך שתמשיך לגדול ולצמוח כמו שאתה עושה עד היום, ותזכור דבר אחד, שהגעת כבר לאמצע הדרך, שהחצי השני הרבה יותר קל כי אתה בירידה. מזל טוב! מזל טוב! שגם הראש יגדל! דוד יקירי, אני רוצה לדבר לרגע על כמה דברים שהשתנו או לא השתנו מאז שהכרנו. כשראיתי אותך בפעם הראשונה, לבשת חולצת בד מכופתרת. גם היום אתה לובש חולצות כאלה, רק שאז היא הייתה צבעונית ומזעזעת. נעלת כפכפים מאוד דומים לכפכפים שנעלו הפועלים של אבא שלי. גם אותם וגם את המכנסיים הקצרים שדרגת מאז. טוב, שמחת החיים, הליצות הצינית, העוקצנות החכמה, כל אלה נשארו בדיוק אותו דבר. על שני דברים אני לא רוצה לדבר. אחד מהם זה צבע השיער, והשני זה המשקל. אז עד 120 יקירי, שנים שמחות ובריאות, ואני רוצה להשאיר קצת זמן לגבי. איזה מזל השארתי קצת זמן. שרביש, ככה תמשיך הלאה. תבלו טוב, ביי. ליום הולדתך, לזה ולעוד רבים. שולחים לך המון איחולים. שתהיה כמו הטבע, רחב אופקים, שתהיה כמו ציפור, תמיד חופשי. ושתהיה כמו השיר, צעיר, נצחי. מזל טוב! מזל טוב אבא! דוד, מזל טוב ליום ההולדת, עד 120, באהבה. לאברהם אברהם ושוש, זוגיות טובה עם מלכלה, הרבה ריקודים, ותמשיך להשתלב דוד שלנו, תהיה בריא מודי. מזל טוב. ביי ביי. מזל טוב, דוד! דוד! אנחנו מאחלים לך כולנו הרבה מאוד בריאות, שתמשיך לטייל בכל העולם עם הטיולים המיוחדים שלך, עם החברים, תמשיך לארגן ותמיד תמשיכו לחיות באושר, עושר, אהבה והמון המון בריאות והצלחה. אוהבים מאוד משפחת טל. מזל טוב! מזל טוב! היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לדוד. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לדוד. חג לא שמח וזה...
מזל טוב משפחת אלט. אבא היקר, מזל טוב ליום ההולדת ה-60, עברת מחצית מהחיים. ריקודי ים, טניס וטיולים הם חלק מחייך המופלאים, תמשיך ליהנות לעשות חיים משוגעים. גילדת משפחה לתפארת וידעת לתת אוזן קשבת. מנהל רציני בבנק הפועלים, אך בדרן אמיתי בין חברים. בנימה קצת יותר אישית ורגשנית, רציתי להגיד שאני אוהב אותך תמיד. זכיתי לגדול עם אבא מושלם, רק בחייאת, לא צריך לבזבז את כל הירושה לכולם. מזל טוב אבא. מזל טוב עד 120, בריאות, עושר, נהיית זקן, בלגן עשית לנו. עוד מעט אתה עושה לי לפנסיה. אל תשכח להביא לי סיגריות. הרבה מזל טוב, הגיעך לגיל ה-60, בריאות, עושר, ותמשיך לעשות חיים כמו שאתה עושה. יישר כוח, דוד. קוקו אהוב ליבי, 40 שנה של ביחד מתוך ה-60 שאתה חי. בהם הספקנו לבנות בית ולהקים משפחה לתפארת עם 3 בנים מקסימים. זה הזמן להגיד לך תודה. תודה על שאתה איתי. בזכותך אנחנו עושים בעולם, רוקדים, חיים ומבלים ונהנים מהחיים. בלעדיך אני חצי בן אדם, ובטח לא הייתי מגיעה לכל המקומות שהגענו אליהם בעולם. מאחלת אני לך עוד הרבה שנים של עשייה, טניס, ריקודים וטיולים, שנזכה לגדל ביחד את הנכדים. אוהבת אותך, איך הילדים היו אומרים? עד השמיים. דוד היקר, מזל טוב לך ליום הולדתך ה-60. הופ, עברו כבר 60 שנה. שתהיה לך שנות בריאות ועושר רבות, ביחד עם מלכה והילדים, ושתמשיכו ליהנות מהחיים. דוד, אל תשתנה לעולם. אוהבים אותך משפחת אייבי. דוד חתני, אני מברכת אותך ליום הולדתך ה-60, שתהיה בריא ושתמשיך להרגיז אותי איך שאתה מרגיז אותי, ושתצליח בכל דרכך שאתה הולך, והרבה הצלחה והרבה בריאות שיהיה לך. דוד, שלום. אני מאחלת לך עד 120 עוד הרבה ימי הולדת. בריאות והלאה. מה אני יכולה להגיד לו? רק שתהיה בריא, וזה מה שהכי חשוב. בריא ועוד שתוכל שכחתי מה אני רוצה להגיד. לעשות עוד הרבה ימי הולדת. מה אני אגיד לו? דוד, מזל טוב. תשכח מהכאבים בברכיים ואת כל היתר הכאבים, וכל עוד אתם יכולים לבלות ולנסוע טיסה, כי אף פעם אתה לא יודע מה צפוי, ותיקח עכשיו כל מה שאתה יכול קשה, כי אחר כך יהיה יותר קשה. אז כל טוב. עכשיו! דוד, אתה יודע שאתה גיסי האהוב ביותר, ולא רק מפני שאתה היחידי. אני מקווה שיום אחד תצא ולמד אותי קצת ריקודי ים, כי אני מאוד קצת סיסה בעניין הזה, ואני יודעת שאתה מצטיין. וכשתצא לפנסיה אני אבוא ותלמד אותי. מזל טוב. כשאני אצא לפנסיה, טוב. יום הולדת 60, אצל רוב האנשים הוא ה-50 החדש. אצלך הוא בעצם בקושי 40 החדש. מלא מרץ ופעילות, מגשים כל משימה בקלות. אוהב את החיים בהכי גדול שיכול להיות. מסעדות וטיולים בארץ וברחבי עולם. ריקודים, טניס וגם תרבות לפעמים. הודות למלכה שלך דואגת ולא מוותרת. שתישאר כך בדיוק ולא אחרת, גם בגיל 70. אוהבים אותך לעד, ישראל ואוריה. היי דוד. דוד, זנזיבר מחכה לנו. וואלה, אני לא חייבת מאמין, דוד כבר בן 60. זה חצי מ-120. אני זוכרת אותו כזה קטן. כן, הוא היה כזה חמוד בתור ילד. מה זה חמוד? הוא היה משחק טניס עם תמר כשהם קטנים. ב-6 בבוקר. כל שבת ב-6 בבוקר. ואז
שהם בני 6, אני זוכרת אותם משחקים טניס. אני רק רוצה שתדעו שהיום, התאריך הזה מצולם, זה יום הולדת של יוסי. דוד, שיהיה לך מלא ברכות, והולדת שמח, ותעשו חיים, וקפריסין, ותחגגו, כמו שאתם יודעים, אתם אלופי העולם בלחגוג, אין לנו בכלל עצות לתת לכם. יאללה, שיהיה בכיף. ביי. ביי. דוד היקר, תהיה מאושר, תאכל למבה, תרקוד סמבה, תעשה חיים, תמשיך לחקור ולאסוף נתונים, אולי בעתיד עוד תכתוב ספרים. מזל טוב בהגיעך לגיל 60. נשיקות. דיוויד היקר, ישבנו וחשבנו מה לכתוב לך לכבוד יום הולדת 60 שנה, שיר, סיפור או אגדה, ובסוף החלטנו רק לומר מספר מילים. גם תורך הגיע, ואתה כבר בן 60. איש גדול אתה, נהנה להיות ספורטאי, משחק טניס, להיות רקדן, רוקד כל שבוע, אוהב לאכול, מכיר כל מסעדה מרחבי הארץ, נוסע לחול, רק מצביע על מפה וחיש את היעד כובש. מאחלים לך עוד 60 שנים טובות ובריאות, עטוב בשמחה ואהבה, שמלכה לצדך וחברים טובים סביבך. מזל טוב גדול. אוהבים ספי, ישראל והילדים. אגב, מה עם ה-50 שקל שלי? יום הולדת היום, יום הולדת היום, יום הולדת לדוד הגדול. היום יום הולדת היום, יום הולדת היום, יום הולדת לדוד הגדול. חג לא שמח וזר לא בורח, היום יום הולדת לדוד הגדול. חג לא שמח וזר לא בורח, היום יום הולדת לדוד הגדול. מזל טוב דוד! הרבה מזל טוב, אושר וכושר, הרבה בריאות והרבה נכדים. אמן! ביי! דוד המתוק, מזל טוב. גם אתה הגעת לגיל המכובד. ובשבילי אתה תמיד תישאר הנשמה של הילד. מתוק. אוהב את שמחת החיים שלך. אוהב את הכי בעולם לשבת על ידך כשאוכלים. אתה עושה תיאבון, הכל כזה נראה טעים וטוב. מאחל לך המון נחת. שכל החיים תמשיך בריקודים, לא 4 פעמים בשבוע, 7 פעמים בשבוע. שהרגליים יהיו בריאות. שתישאר עם שמחת החיים, ועם מלכה שהיא סיבה טובה לשמחת החיים. אוהבת אותך, נשיקות. דוד היקר, רצינו להגיד לך ש60 זה לא נורא. הרי אם היית אסקימוסי, היית נשלח מאיזה איגלו לגורלך, ואנחנו לא בקוטב. ובינתיים זה לא ככה מדינתנו הקטנה. למרות שבקצב הזה, לך תדע. 60 זה לא נורא. אתה הולך עדיין בכוחות עצמך, ולא עם איזה מקל על איתך. אמנם, כמו כל קשיש שמכבד את עצמו, אתה מתייצב כל יום בבנק, וזאת העבודה שלך. כשאתה מדבר על הקופה, זאת לא קופת חולים או כזו שאתה מרבים מתחת למיטה. אמנם יש לך שיער שיבה, אבל זאת לא קרחת, שערה שסובלת מבדידות מזהירה. ותודה שבניגוד לבני 60 רבים, גיל הנשים שמקיף אותך נמוך מהממוצע, ולא סתם, הן חייבות אסור לפקודתך, כי המילה שלך זה לא די שכיח, היא האחרונה. אז בוא נודה על האמת, ממש אין סיבה לתלונה, ובקרב בני ה-60 מצבך הרבה יותר טוב מהממוצע. אז שתמשיך תמיד לחייך וששמחה תהיה בלבך, ושתמשיך לעבוד נחת מהאישה, הילדים וכל המשפחה. שתמשיך לבקר בכל הארצות בהן עוד לא ביקרת, מלא שמחה וגיל, ותמשיך להוכיח לנו שזה לא הגיל אלא התרגיל. אז בריאות, אושר והצלחה. מזל טוב! דוד היקר, אתה בן 60 צעיר לנצח. המון מזל טוב. מאחלת לך המון בריאות ואושר. שתמשיך להיות בדיוק כמו שאתה. שמח, נלהב, ממוקד במטרה, אהוב, רק בשמחות. מזל טוב. דוד יקירי, דוד מלך ישראל, ומלכה, המלכה, אשתך שלצדך עוד הרבה שנים. מה נאחל לך?
שיהיה לך הרבה צעדי ריקודים, ושיהיה לך הרבה בריאות, ושתהנה מהנסיכים לבית שבדיש, ויחד תמשיך לנהל ביד רמת המלוכה, בית הממלכה. ועוד הרבה טיולים וריקודים והנאות, כמו שמלך יודע לחיות. ואכן דוד מלך ישראל. דוד. 60 שנה זה לא צחוק. ממחר אתה מתחיל את החצי השני. אז רצינו לאחל לך שישמור אותך האל ויגשים משאלותיך, שתעשה בשביל מלכה והיא למענך עוד הרבה שנים, שתזכה בקרוב להגדיל את השבט ותיקח את כולם לטיולים בילויים. שתמשיך לפקוד את כל המסעדות ולהתענג מכל המנות, שיהיו ידיך עסוקות וצעדיך בריקוד מהירות, ושיהיה ביתך יציב מול רוחות השינויים של הכלות והנכדים, שבלבך תהיה תמיד שמחה, ושתמשיך כך עוד הרבה שנים, באושר, טיולים, חיוכים וכיופים. בקיצור, שתישאר צעיר לנצח. מאחלים השפלרים. מזל טוב. מזל טוב. לא אומר עליו, דוד איש גדול. ענק. 60 שנים נראות עליך קצת יותר מדי. כי כשאתה רוקד אתה נראה כמו מקסימום 30. אז אתה בטח גם מרגיש כך. לצד המלכה שלך אתה אולי דוד המלך, אבל אצלנו אתה עוד אחד שרק רוקד ברחובות. לפעמים אתה רק צועד לאורך הטיילת, אז תמיד שניכם נראים כמו שני שושנים. כשמסתכלים עליך רוקד, נדמה שאתה מאוהב עד השמיים, אך בעצם אתה סתם חופשי ומאושר. אז לא משנה אם זה מיליון או דולר, אתה מבין בין השורות? תחיה כאילו כל יום מתחילה שנה, ותזכור שלעולם לא מאוחר לקום ולעמוד, כי כל זמן שאתה עם מלכה, אתם לנצח צעירים. אז שיהיה לך עד 120 מהחבר'ה בחור, לרקוד עם רוני, זה כל השוני. אבל היא המלכה! 3, 4, היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לדוד. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לדוד. ודוד מלך ישראל, חי חי וקיים. דוד מלך ישראל, חי חי וקיים. דוד מלך ישראל, חי חי וקיים. מלכה, את המלכה, מלכה, פרס ישראל את מקבלת. בוא תתקרב. נכון שלא ציפית לזה, דוד? אז פעם היינו צעירים, רזים, יפים ונמרצים. וגם היום. היום אנחנו כבר לא צעירים, לא רזים. אבל רזים ויפים. תעשו שלום. לא, אנחנו יפים ונמרצים. שלום, תמשיך בטיול. עד 120. מזל טוב. יפה. זה היה הפוך, מנו, זה היה הפוך מההתחלה. תעצור. ה-60 היה הפוך. אז יהיו 90, זה בסדר. פה ושם החלו לחשושים. הנה דוד ידידנו, גם הוא הגיע לגיל 60. אז דוד היקר, ברוך בואך למועצת החכמים. התקבלת ברוב קולות וללא מבחנים. עליך אומרים, אדם טוב לב, מין זן שכזה באמת אוהב. הוא מאוד מתחשב. ובכך מגיע לך המון איחולים וברכות מכל הלב. אז אנו מאחלים לך שתקום כל בוקר עם שיר חדש בלב, תרגיש בריא ולא לחוש אף פעם בשום כאב. מאחלים לך את כל הטוב שיש, ושכל חלום טוב בלבך יתממש. דוד היקר, יש בך הרבה יכולות ועוצמה, ולך נאחל אושר, שמחה והרבה אהבה. אתה אוהב טיולים, ארוחות ובילויים, טבע ובני אדם, ויודע היטב לקבל גם מה שלא מושלם. מאחלים לך יום הולדת שמח ומאושר, ושתגיע הכי רחוק שאפשר, ושתצליח בטני האישי שלך לאסוף המון הנאות ובילויים, ותשאיר גם מעט לחברים. שתמיד דוד תהיה מוקף באהבה, ותשמש לנו השראה. תמשיך עם המשפחה ועם מלכה רעייתך המקסימה, ליהנות ולבלות ביחד, ותרבו אחד מן השני רק אושר והרבה נחת. יש לך אישה אוהבת, מפרגנת,
וממש מעריצה, שאותך היא עוטפת כל הזמן בשכבות של אהבה. פשוט מלכה. אז עוד שנים של בריאות, אושר ואהבה, הרבה נחת ושלווה מהחברים והמשפחה. נרים כוסית לחיים לדוד הבא בימים בן 60, ברוך בואך למועדון הקשישים. מזל טוב לחיים. רידת. עד 120. ולנו יש פלאפל, פלאפל, פלאפל. דוד היקר, מזל טוב ליום הולדתך 60 עד 120, בריאות ונחת, הצלחה בכל מה שאתה תרצה, אושר ואושר, ילדים, נכדים, בעזרת השם בעתיד, ובריאות שלמה יהיה לך. ברור שגם למלכה, בת זוגתך, תמשיכו ליהנות ולעשות חיים כפי שאתם רגילים. הכרתי אותך לפני 15 שנים משחקי הטניס, אני, עומר ואיציק. מה זה? לא יכולנו לך. רץ אחרי כל כדור. כמה שאתה קטן, שמנמן, רץ אחרי כל כדור. יפה מאוד. אהבנו את זה. אהבנו את זה מאוד מאוד. דוד, אני רוצה להמשיך את הדברים של חזי. אז הכרנו אתכם ואותך יותר טוב בניו זילנד, והכרנו שאתה בחור נמרץ, מלא אנרגיה, מבין בהרבה דברים. אז אני מאוד מקווה שיצא לנו בעתיד לנסוע שוב ביחד איתכם, בכיף, לחול. ולרגל יום הולדתך אני מאחלת לך זוגיות נפלאה עם מלכה, נחת מהילדים, בריאות ואושר. לך מהיקר והאהוב שלי. מזל טוב 60 שנה נפלאות ועוד 60 שנה נהדרות בדרך של כמעט לשחק טניס, ועד אז ננסה גם לעשות משהו אחר. מזל טוב! מזל טוב! היי, הפה! הפ, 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 הפ! שאת הזן יש לשפר ולהיטיב בהרכבה. היטיב בהרכבה מוחלט ונלקחה שיבולת תרכיבו החלמות חברה חברה המערבולת יצא נחל השדות נחל השדות אור הגוף ואור הדלת העגבניה לכידון אור הנחל מסחרר את אור החסה אור הסלון אור הכלב רתום לפרד אור הסיירי הדוד אור הנחל מסחרר את אור ההאחזות יקום חייל למשך זרע וחקלאי יקרא אל בול יש נחל שיודע הרע לזרום כדי לתת יבול זה פירושו של משק עזר ככה ייכתב. דוד, חברי היקר, האמת הופתעתי. מה זאת אומרת בן 60? איך הגעת למצב הזה, בן 60? כל היום אתה ריקודים, נסיעות, עבודה, באמת הפתעת אותי. לפי האנרגיות, לא הייתי נותן לך 50. אני באמת מאחל לך פשוט להמשיך באותה דרך, בזוגיות שלך עם מלכה, ריקודים, בילויים, נסיעות לחול אינסופיות, הצלחה בעבודה, באמת כל טוב, רק בריאות, המשיך בדרכך הזאתי, כל טוב. מזל טוב דוד, נשיקות. מזל טוב, הרבה בריאות, לחיים. קודם כל שיהיו לך נכדים, שתעשה טיולים לאפריקה, מקומות שלא היית בהם, ושיהיו לך המשך חיים נפלאים עם מלכה ועם סבתא שרה, ויהיה בריאות לכולם. מזל טוב. מזל טוב. תגידי שוב. תגידי אותו. אין חגיגה בלי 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 עוגה. אין חגיגה בלי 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 בלי
איפה, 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 איפה העוגה?